אהלן, היום אני הולכת לדבר איתכם על מה שנקרא ביוטי בוקס. אני לא יודעת אם אתם מכירות את זה, אבל זה פשוט כמו שזה נשמע, קופסת יופי. קופסה שאתם מקבלות פעם בחודש הביתה, אחרי שנרשמתם כמנויה לאותה קופסה, ואתם מקבלות בתוכה מגוון מוצרים סופר סופר מגניבים, כדי להיות יפות יותר, מנצנצות יותר ומטופחות יותר. הקופסה שאני נרשמתי אליה היא קופסה של לוק פנטסטיק. אם אתם לא מכירות את לוק פנטסטיק עד כה, נעים מאוד, lookfantastic.com זה אתר שמוכר מוצרי קוסמטיקה ומוצרי טיפוח והכל במחירים מאוד מאוד נוחים. אם את נרשמת לאתר ואת לוחצת על ה-V, על הריבוע הקטן הזה ששואל אותך אם את רוצה לקבל מיילים בעתיד, אז את תקבלי מיילים על כל מיני מבצעים שיש שם, ועוד 20% פחות או 30% פחות, או מוצרים של 3 במחיר של 2, וכל מיני דברים כאלה. אז זה גם יצא יותר זול מהארץ. למשל, אני אתן לכם דוגמה הכי מובהקת. אני לא יודעת אם אתם מכירים את חברת נוקס, אבל זו חברה שמוכרת כל מיני קרמים בוטניים, כלומר על בסיס פרחים וצמחים ושמנים וכולי, ברמה מאוד מאוד גבוהה, והמוצרים האלה הם they really make a difference, כמו שאומרים. הם באמת באמת איכותיים, ואני התנסיתי בהם לאורך הרבה זמן. המוצרים האלה בארץ עולים המון. כאילו, יש איזשהו קרם מסוים שמגיע בג'רה כזאת ירוקה, שהוא קרם לחוט, אחד המדהימים שיש. עכשיו, אני לא צריכה לחוט על כל הפנים, אבל בהחלט אני אוהבת לקחת ולשים את זה מתחת לעיניים, שזה אור עדין יותר, אולי באזור הצוואר, והדקולטה. אתם יודעות, כל אחת יש לה את האזורים היותר יבשים שלה שצריכים יותר, ככה, לחויות והזנה. אני מאוד אוהבת את הקרם הזה, הוא ממש ממש ממש, כאילו, אין, יש עליו. בארץ הוא לאיזה 400 שקל, ושם בלוק פנטסטיק, יש להם מלא פעמים של 3 במחיר של 2, וגם מלכתחילה המחיר הוא יותר זול מאשר בארץ באופן משמעותי, כך שאני זוכה בהנחה, ובעצם אני חוסכת הרבה מאוד כסף. זה היה ככה סטייה לכיוון של מה זה לוק פנטסטיק, האתר הזה. עכשיו נחזור רגע לנושא של ביוטי בוקסס. לוק פנטסטיק יש לו גם מנוי לביוטי בוקס שמגיע אליך פעם בחודש, וזה הכי כיף שבעולם, כי את משלמת $16 ומקבלת מוצרים בקרוב ל-$100. אוקיי, אני מתה להראות לכם כבר את הקופסה של חודש מאי. אני מצטערת, אני מצלמת ביוני ואני יודעת, זה קצת אחורה, אבל זה ייתן לכם איזושהי התרשמות על המוצרים שיש בתוך הקופסה הזאת. אז קודם כל אני אראה לכם את הקופסה של חודש מאי. היא בצבע כתום וורוד. זה מתחיל עם איזשהו אלון. הוא נותן פרסום לכל מיני מוצרים חדשים, קצת כותב עליהם מים. אני אעזוב את זה בצד, כי זה לא העיקר. בואו נראה מה אחר כך יש. השלב הבא, אני רואה שיש פה מגזין של אל. מי שאוהבת מגזינים? נקסט, מה יש בקופסה הזאת? אנחנו רואים איזשהו נייר ורוד אקסקלוסיבי כזה, סופר חמוד. והנה המוצרים עצמם. עולה! אוקיי. אז דבר ראשון, בואו ניקח את זה. אוקיי? אחד המוצרים יותר גדולים. יש פה מוצר של סליק. לא יודעת אם אתם מכירות את חברת סליק, אבל איזה מוצר שלהם. Face Contour Kit, Pressed Contouring Powder, and Highlighter in One. זה דרך אגב בא במדיום, אוקיי? כנראה שיש להם לייט, מדיום ודארק כמובן, לבחורות עם אורקי-הי יותר. אני לא יודעת אם המדיום מתאים לי, כי אני יותר לייט, כמו שאתם רואות, זה לא מפתיע. הנה, זה המוצר. אני לא יודעת אם אני אפתח אותו ונסה אותו כרגע, או שאני פשוט אתן אותו מתנה מתישהו, אז תרשו לי לא לעשות סוואצ'ים. המוצר הבא שאני מוציאה מתוך הקופסה הכיפית הזאת, זה המוצר הזה, אוקיי? בואו נראה מה יש פה. תראו גם אתם. This Works, חברה סופר מגניבה. אני אראה לכם מה אני קניתי ממנה חודש שעבר. אריזה מהממת, וכמו שאתם רואים רשום פה, This Works. אני קיבלתי איזשהו דוגמית שלהם, ואהבתי על זה. שוב, אני נורא נורא אוהבת מוצרים שיש להם ריח שאתם מרגישות שכאילו זה עשוי מפרחים וצמחים ושמנים אתרים. אתם פשוט מריחות את זה ואתם יודעות, וואו, זה מוצר בוטני, זה מוצר שיש בו פחות חומרים כימיים והרבה יותר חומרים מן הטבע, חומרים שבא לי עליהם על האור שלי, אוקיי? אז אני קיבלתי דוגמית לדבר הזה, ואני כמו איזה סאקרית כמובן, הלכתי וקניתי, למה כמו סאקרית? תכלס, כאילו, אני פשוט עפה על זה ואני רוצה את זה אצלי. זה קרם לחוט,
No Wrinkle Midnight Moisture. אני מורחת אותו מתחת לעיניים, באזורים היבשים יותר, ובאזור השפתיים, שאני, כל מי שמגיעה לגיל 40 ומעלה, יודעת שמתחילים קווים כאלה קטנים, כי זה אותו אור, זה אור פשוט מאוד עדין, הוא הראשון שמתחיל ככה לייצר כמטוטים. באור שלנו, אזור הלחיים, כמובן, אזורים האלה הם יותר שמנים, הם יותר עבים, האור עבה יותר, ולכן הם מזדקנים בסוף. אז כן, אני קניתי את הדבר הזה, ואני מורחת אותו באזורים האלה, וגם על הדקולטה, ואולי קצת בצוואר, זה נותן לי לחות מדהימה. הריח של זה, תקשיבו. לא, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, זה פשוט כיף להריח משהו שאת מרגישה, שהוא, בוא נגיד, לא יודעת מה, מעל 70% טבעי. This Works זה חברה מדהימה, טוב, עפתי עליהם מספיק, אני הולכת לדבר עכשיו על המוצר שקיבלתי בתוך הקופסה הזאת. אז עוד פעם, מוצר של This Works, זה נקרא In Transit Camera Close-Up. אוי, היה לי גם טסטר של זה, ואני באמת לא הזמנתי מוצר מלא של זה, כי התלבטתי, כי זה לא כזה זול, אז בסוף קניתי את זה, אבל רציתי עוד המוצר. זה סוג של פריימר, לחות ופריימר, בוטני, מהמם, המייקאפ נראה הזה טוב, כי אני עוד פעם, כי אני ניסיתי את זה, אז אני יכולה לומר את זה, וזה מוצר שאני ממש שמחה שיש אותו בחבילה הזאת. אוקיי, המוצר הבא שאני הולכת להוציא מהקופסה, בוא נראה מה בא לי, אוקיי, את זה, בוא נוציא את זה. זה Teeth White Stripes, זה פשוט כנראה להלבין שיניים. זה מכיל 8 stripes, איך אומרים stripes בעברית? כמו מדבקות כאלה שאתם שמות על השיניים, 4 למעלה ו4 למטה, זאת אומרת תכלס זה כאילו ל4 פעמים, ל4 הלבנות, 4 סשנים של הלבנות. בואו נראה, בואו נפתח את זה. האמת היא שמה זה מתאים לי עכשיו, כי תכלס מתאים לי להלבין קצת את השיניים. זה בא בקופסה סופר חמודה כזאת, בואו נראה, הכל פשוט כזה מפנק עם כזה פאק מגנט. אפשר אחר כך להשתמש בקופסה לדברים אחרים, אני לא יודעת, מנטות או לא יודעת מה, זה פשוט so cute. טוב, בואו נעזוב את זה רגע. אז כן, אז ככה זה נראה, הסטרייפס האלה, ואתם, ויש פה איזשהו כרטיס, created by Irish dentists, whatever. אני בהזדמנות אלבין את השיניים, ואספר לכם על החוויה המהממת, ועד כמה הם היו טובים, יחסית לקרסט, אוקיי? כאילו אתם בטח מכירות את הסטרייפים האלה של קרסט, שמלבילים את השיניים. אוקיי, מה המוצר הבא? מה זה? אוקיי, אני אראה לכם קודם, אני כאילו ישר תופסת ומסתכלת בעצמי ולא מראה לכם. Oxygen Cleanse, Face Mask. Bubble Purifying Plus Charcoal. כאילו, אוקיי, יש פה בועות ויש פה Purifying שזה לטהר, ויש פה Charcoal שזה אני חושבת פחם, וזה נראה, וזה Foaming Mask, זה המסכות האלה שאתם שמים אותם, והן מתחילות כזה להקציף כזה, וכאילו הכל מוזר, ויש פה הרבה טכנו, איך אומרים? פירוטכניקה, וכל מיני עניינים. יש מאחורה כאילו את כל ההוראות של איך שעושים את זה, וכך נראית המסכה, ואני אנסה אותה בהזדמנות ואני אספר לכם על החוויה, מבטיחה. אוקיי, המוצר הבא, נשארו לנו, מה, נשארו לנו שני מוצרים? יש לא מהם יותר טוב, אין מה לעשות, אוקיי. המוצר הבא הוא דוגמית, כמו שאנחנו רואים, לאבנט, RNA, ארגינין, מלטודקסטור, מה אתה רושם לי? את כל מה שיש בפנים? אבל מה אתה עושה? אוקיי, קראתי. זה פשוט נורא נורא קטן, והייתי צריכה זכוכית מגדלת בשביל להבין מה רשום פה. זה אנטי-אייג'ינג סרום. אנטי-אייג'ינג סרום. מי לא רוצה כזה? המוצר הבא זה של חברת אייקו, שרשום פה אייקו לונדון, אני לא הכרתי אותם עד כה, אני מוכנה להכיר אותם. כתוב על זה, That's where I draw the line, זה מה שרשום פה, וכמו שאתם מבינים, זה כנראה ליקוויד אייליינר, הוא מפתח ככה, כן, אוקיי, פל טיפ אפליקייטר, אתם יודעות שזה אהוב עליי, אני חושבת שאפשר לעשות אייליינר מאוד מאוד פרסייס, מאוד מאוד מדויק שעובדים עם המוצרים מהסוג הזה, ולכן אני תמיד עובדת עם מוצרים מהסוג הזה. וזהו זה בנות, זה מה שהיה לי היום לספר לכם ולהראות לכם ולשתף אתכם, ואני מקווה שנהנתם מזה, מהסיור המודרך הזה. אם אתם רוצות לראות אותי עושה את המייקאפ לוק הזה, את האיפור הזה שיש עליי, אז אתם פשוט צריכות לרשום לי על זה, כאילו אתם צריכות לרשום לי על זה בקומנטס, כאילו למטה בתגובות,
ובכלל, לספר לי מה אתם חושבות על הצ'אנל שלי עד כה, ומה מעניין אתכם, תחום שמעניינים אתכם, אני בכיף אעשה סרטונים על מה שאתם אוהבות. אל תשכחו, במידה ואתם לא רשומות לאתר שלי, להירשם, ללחוץ על האייקון הזה, החמוד הזה של הפעמון, כי אחרת אתם לא תדעו מתי פרסמתי את הוידאו הבא, ואולי זה בדיוק הוידאו שילמד אתכם את הדברים הכי חשובים שרציתם לדעת אי פעם. אז יאללה בנות, שיהיה לכם כיף, היום שבת, אני הולכת לאכול ארוחת צהריים מדהימה באיזושהי מסעדה סופר סופר כיפית, וזהו, שיהיה לכם הכי הכי מדהים בעולם. ביי.